שאנחנו מנסים למצוא במחקר, שביאטריס ממש ראתה את זה יפה, ואני חושבת שגם בהצגה הקודמת, זה לא להפריד באופן חד בין המשפט, ואז כאילו כל מה שקורה בהסכמה בצל המשפט או בצל משהו מאוד אדברסרי וצר, ובין הדבר המופלא והמושלם שקורה מחוץ למשפט, שהוא הגישור, הוא הצדק המאחה, הוא באמת בעולם שבו יש ריבוי של ערכים והרבה סקלות, ואכפת לנו גם מהרגשות והצרכים, והוא לכאורה קורה במקום אידילי כזה, וגם באמת, כמו שאמרנו, בבית משפט פותר הבעיות הקהילתי, לא להפריד במובן שהנאשם מגיע לאולם ושם לא יהיה שום ויכוח, אבל הכל היה מאחורי הגב שלו בעצם באיזה חדר נפרד. הרעיון הוא בעצם לחשוב על איזושהי דרך שבה עם המודעות של השופטים, אנחנו מצד אחד מנהלים עליך שיש לו היבטים משפטיים, יש לו היבט של חוק ברקע, ומצד שני אנחנו מביאים לידי ביטוי את האנשים, ואנחנו לא עוסקים רק בשאלות של העסקה שאנחנו מגיעים אליה, והאמירה שהקורבן הוא מפריע להליך היא אחד הדברים הכי קשים באמת לשמוע, כי מי הקורבן שיגיד משהו על האמת, והקורבן יבלבל את הנאשם, זה נכון שצריך להכשיר וצריך להתאים וצריך לחשוב איך לעשות את זה, אבל אם יש איזשהו אידיאל במערכת המשפט שהוא חדש, אז הוא צריך להכניס באופן אינטגרטיבי ומובנה באמת את השיחה, כמו שקראת לה, המושכלת בין הצדדים, בתיווך של המשפט, והוא עדיין לא נבנה ההליך הזה, אבל כרגע ההפרדות הן כל כך חדות שהמערכת עצמה מתפקדת בעצם בזירה קצת אמורפית כזאת, של חתירה להסכמה בעולם שבו אין הכרעות, אבל אין גם אידיאל חלופי. ועכשיו יש לנו את דקלה, את עורכת דין דקלה רגב, שכמו שאמרתי, הייתה משתתפת פעילה מאוד בסמינר שלי, עד כדי כך פעילה שהבאתי אותה לפורום הזה, והיא עובדת בסיוע המשפטי כבר הרבה שנים, תספר באמת את החוויה שלה, של הסיוע. אז ככה, תודה שהגעת, אני מעריכה את זה, זה לא פשוט לבוא פה לפורום של אקדמיים, ומובן הבא.